אם באמת התחבורה הציבורית תתייקר, הרב-קו וכל הסיפור הזה, אסף זגריזי, כתבנו לענייני תחבורה, אתה מדווח על העניין הזה. כן, בוקר טוב. אז אנחנו נמצאים באמת בסמוך לשוק התקווה, כאן בתחנת האוטובוס הזו. כמו שאפשר לראות, הנוסעים שמאחוריי נאלצים באמת לחכות תחת השמש הקופחת, גם בשעה המוקדמת הזו של היום, כי הצל של התחנה נופל בכלל על הכביש. אם אורי הצלם שלנו יוכל להראות את זה, אבל בכל אופן אנחנו הגענו לכאן גם כדי לדבר איתם באמת על ההמתנה בחום הגדול, אבל גם כדי לדבר על נושא כאוב נוסף בתחבורה הציבורית, וזו הכוונה של משרדי הממשלה להעלות את מחירי התחבורה הציבורית, למעשה לבטל את הנחת הערך הצבור ברב-קו, שהיום מעניקה לכל אחד מהנושאים שמטעין סכום כסף ברב-קו, תוספת של 25% על אותו הסכום שהוא יטעין. למשל, אם הטענתי 30 שקלים, אקבל 37.5 שקלים בחשבון הרב-קו שלי. את ההנחה הזו מתכוונים במשרדי הממשלה לבטל במסגרת תקציב המדינה, כמו גם להתאים את המחירים ברב-קו למחירים באפליקציות שיובילו להתייקרות, להפחתת הסבסוד של המדינה את התחבורה הציבורית בעבור הנוסעים ועבור השתתפות שלהם בחלק גדול יותר מכרטיס הנסיעה, למרות שאנחנו מכירים את רמת התחבורה הציבורית בישראל וגם כאן. אז בואו נשמע כמה קולות מהנוסעים. מה דעתך על זה שבכלל מתכוונים להעלות את המחיר של התחבורה? גם ככה המצב קשה. אתה מבין? אני פנסיונר, אני שורד. לא טוב, לא טוב. זה לא טוב. למה? זה פוגע במשכורת של הבן אדם שעובד, גם פנסיונרת, גם. עכשיו מנצלים את המצב של הזה, של מה שקורה במדינה, ומנצלים את הממשלה שישנה. אז לא אכפת להם לפגוע בחלשים. הכי קל היום לפגוע בחלשים. התקציבים שהם מחלקים כמו סוכריות, זה בסדר, ולנו, לפנסיונרים, זה לא בסדר, אתה מבין? אין מה לעשות. נראה מה יהיה בעזרת השם, אולי יהיה בסדר, נראה. אני פנסיונרית, ואם להעלות את המחירים לתחבורה ציבורית, זה יהיה מכה. לפגוע בעצם בחלשים, אתה אומר, יש לך איזשהו מסר למקבלי ההחלטות? אני רק רוצה להגיד להם, אחרי כל שנה וחצי של קורונה, מה שעברנו פה במדינה, החלשים נפגעו הכי הרבה. וזה מה שנותנים להם אחרי הקורונה, פוגעים בהם בקה שנייה. כן, זה המצב בכבישים.